בוקר טוב, אנחנו ממשיכים בסרטונים שלנו הפרטניים, הכל פרויקט. אנחנו בדלת אחד בפרויקט של נתיב השדרה, נראה לכם מה קורה פה. כמו שתשימו לב, כבר יש דירות כבר שעשו אלומיניום, חיפוי של הבניין כבר כמעט בכולו. מהצד השני אנחנו נראה את המרכז המסחרי שהולך ונבנה ואת הנוף המדהים שיש שם. בהצלחה, תמשיכו לשלוח לנו פרויקטים שמעניין אתכם, נושאים שמעניין אתכם על הפרויקט, ובהצלחה.